איתי פה טיזר ועוד בן אדם פה. טיזר וסורקס, סורקס קוראים אנטולי ולטיזר קוראים דניאל. אז היום אנחנו נקנה בגדים ויאללה בואו נזוז. יאללה אני אחריכם. סבבה. אני אחריך. פירסט פרסן. סתם. איפה החנות בגדים? אוקיי. בוא נחנה את המכוניות. אוקיי. המכונית שלי החנתי אותה. רגע נסגור אותה שלא יפרצו לי אליה. מכונית קדושה. לא כמוני. מה פתאום, אתה פחות. סתם. אוקיי, שמעתי שהיה בגדים חדשים, אתם יודעים? בטח. איפה? לובש אותו. איפה הם? בפייסבוק. פה? בפייסבוק. בוא נראה. וואו. איך בא לי לקנות כזה את כולם? זה 48. וורקפנס. ספורטס. הייסט. בוא נראה בגדים טובים. אתם יודעים, ראיתי גם ביוטיוב שיש, מזהב. יש הרבה דברים מזהב. לא, כאילו, שנוסיף אוזניות מזהב. בגדים מזהב, איפה זה? אתה רואה שאני לובש כמה דברים מזהב? כן, איפה? שם. דניאל, פתח לי את המכונית. שלי? כן. אנטוני, תגיד לי אם אתה אוהב את הזה. בוא נראה. אנטוני, קאבוי. אתה אוהב את זה? פתח את המכונית. לא נראה לי הוא מדבר מהסקייפ, אתה יודע? לא נראה לי הוא מדבר מהסקייפ. אנטוני, אתה בסקייפ? אני בסקייפ, אבל שתפתח ששמי. למה שומעים אותך כאילו? אני בסקייפ, שנייה, לא שומע. וואי, איפה זה? טוב, אני מוותר. אני צריך למצוא במקום אחר. מה זה ג'וני? מה לא קניתי כלום. איפה המכונית שלך? למה יש פה שתי יורייג'ס? אנטוני. בואו לחנות, תעזרו לי למצוא את הבגדים היפים האלה מזהב. מה זה תחפש? בואו, איפה אתם? בואו נו, בבקשה. איזה מגניב, זה נראה כאילו אנחנו פה בלונדון, עם כל המכוניות פה. אני אטוס ללונדון. כן. יאללה, איפה נצא עם הבגדים, אנטולי? אוקיי, סגל. תבוא לפה. כן. תלך לדיזיינר טישרט. לך לאחרון. אוקיי. כאילו בדיזיינר טישרט. זה גולד שייני טישרט. אחרי זה... הנה, אני רואה שם גול. אז הנה גול. אוקיי, עכשיו הולך לבומבר ג'קטס. אוקיי. זה את הגולד כהן בומבר. קנית? כן, הבנתי. אוקיי, עכשיו תבוא אחריי. תקנה מכנסיים, תהיה לך ג'ינס, ותקנה את המידנייט כמה פיטד. ג'ינס, אוקיי, מה לקנות? מידנייט כמה פיטד. מידנייט. כמה פיט... אוקיי, כמה פיטד, אוקיי. אוקיי, עכשיו תלך לנעליים. אתה רואה שהנעליים יש לי? מוזהבות. אוקיי, תלך לשוס ולך לסניקרס ותקנה את האחרון, זה ראשון, כאילו גולדן היי טופס. אוקיי, שוז, איפה פה זה שוז? טוב, אני פה... רגע, איפה ללכת?
סניקרס. סניקרס. גולדן, אוקיי. פה? תבוא אליי? כן. אוקיי, עכשיו תבוא אליי. זהו, אנחנו אחים בדוק. עכשיו תראה איך תקנה גלאסס. בסדר. תקנה את ה... אני אגיד לך, לך ל-high-end glasses אוקיי. ותקנה את ה... גולד. וואי, איזה מסריח זה נראה. הגולד סופריור. לא, נראה לך? תראה איזה מגז זה נראה. תקנה את הגולד סופריור. טוב. אוקיי, עכשיו תבוא לפה. תלך לצ'יינס ותקנה את הגולד סקול נקלט. מה? תקנה את ה... תלך לאקססוריס. לחנות של האקססוריס. מה? אתה רואה איפה אני? כן. אוקיי. אתה רואה שם אקססוריס? לך לצ'יינס ותקנה את הגולד סקול. איפה אתה רואה אקססוריס? איפה שאני עומד. תלחץ עלי פשוט. נו. תלך לצ'יינס. תקנה את הזה. זה מה שאמרתי. זה רושם לי this item not comfortable with your current outfit. אתה בטוח שאתה קניתי את כל מה שאמרתי לך? כן. רק שבג'ינס אני בטוח. טוב, אני חושב שאני אשאר ככה. לא, בעצם אני אוריד את הבגדים. אני אוריד את הבגדים, כן. אני אוריד את הג'קט. לא. אופנס. איפה קניתי את הבגדים? רק. אוקיי, שם. איפה אנטולי? אנטולי! אנטולי! לאן נסעת? ג'ינס פה. קניתי... לא, זה לא בצ'אנס. אנטולי, בוא נראה איך אתה נכנס. אוקיי. תיזהר לשחות לי, אנטולי. איפה קניתי בגדים? מה קורה עם זה? תיזהר לשחות לי. לא משנה, יצאתי. חפש עוד משהו יפה כזה. תסתכל על האיקי החדש. אנטולי. זהו. מלחמה, אנטולי. אני מחפש פה משהו טוב. You must win a switch jacket for this item. Special tops. Free. וואי, זה חינם. מה? For hire. הוהייר? כן. טוב. Gold ticks. White ticks. אני קרא משהו המכונים שאנטולי. איזה מגניב גולד טישרט. טוב, אני אשאר עם זה. יאללה, אתם באים לקרוא. I'm so fancy. You already know I'm in the fast lane. From LA to Tokyo. בואו אני נכנס לטלפון. איך פה לטראבל דרייס פה. מה כדאי לקנות לי קודם? את המסוק מזה ואת המטוס מזה ואת מה? מה? המטוס. מטוס, אני שומע פה יריות. כן. כן. שאנטולי יודע. רגע, אני אקנה את המטוס שנייה. וואו, איזה... Fuck it all, fuck it all. Don't give a shit anymore. Fuck it all, fuck it all. Flip the table, screw you all. יש עוד משהו מזהב? מסוק. שפספסנו? חוץ ממסוק. נשקים, מה שיש לי. כאילו הנשקים החדשים, אתה רואה? נשק חדש? רגע, אני מסתכל. סקינים, מה זה? סקינים חדשים, תראה. זה רק דופק לי במכונית. לא, חס וחלילה. אתה רואה? כן, רגע. נו. אני ב... למה זה לא נותן לי? וואי. אתה רואה? כן. וואי, איפה קנית? יש בחנות גם- נשקים? כן, יש גם את זה, בוא תסתכל. יש גם את זה.
כן, כן. טוב, אני קונה את זה בחנות, אני הולך לחנות נשקים שנייה. אתה קנית את זה? את מה? את המטוס. המטוס כן. אחרי שאני אגיד את הצבעים אז אני אחזור אליו, כן. איך שמזמין מישהו? מה אתה עושה? מזמין את המטוס שלי. יש פה אנשים מתכתבים פה בריבועים שעה, אחי. איך אני מת ללמוד את השפה? אתה לא יודע איך קוראים לו? למי? למטוס. מטוס לא. וואי, האמוניישן פשוט מפוצץ. זה נראה לי... זה דלוקס. אני קוראים לזה לוקסור דלוקס. טוב, איך זה נקרא? יוסוף אמיר לקסורי פיניש מה? לצבע. זה האלה שמסוממים בכוכב. גולד טינט. אל תזמין אותו, אני זה. אני אעשה. שנייה, אני קונה פה כל מיני דברים. וואי. איזה יפה זה נראה לאקדח. קנית? כן, כן, אני קונה. עכשיו לצבוע ככה את כל הנשקים. תבדוק נשק על אקדח אחד, יש... לא. כאילו על שתי אקדחים. על זה שאתה עומד דיגל ועל הרגיל, נכון? לא. רגע, על השוטגן אין את זה, נכון? על השוטגן נבדוק, בשבילך. איך זה אמור להיראות? וואו, אחר. רגע, שנייה. לא, אמרת על פה. כן, רגע, מה אני אהיה? כן, יש לה שוטגן, על הפעם שוטגן. על הפאמפ שוטגן. וואי. באמת שהם עשו את זה יפה. אנטולי! בשבילך. הוא פה, וואו, וואו, תסתכל שנייה את ה-M4 הזה. כולו מזהב. דדמן! מה הוא עשה לי עכשיו? דדמן! ילד קטן חוטף רייג'ים, ילד קטן חוטף רייג'ים. קטנצ'יק חוטף רייג'ים. מה זה? עשיתי את המכונית ההומו הזה. או, ילד קטן חוטף רייג'ים, אני בן 13, זה לא קטן. זה קטין. קטנטן. קטין. זה לא קטן, זה קטנטן. בסדר, רק אל תחטוף רייג'ים. איזה באסה שהם לא עשו את זה כל הנשקים אבל. נראה לי בפרטוי עשו. רואה איזה קטע? שאתה מסתכל על כל הנשקים כאילו לא בוחר אחד, אז מראה לך את הצבע שלו. זה לא היה לפני האפדייט. עכשיו אם אתה שם ב-GPS לאן אתה רוצה לנסוע, זה נכון זה כתב חמיל? מה? נכון זה כתב חמיל? כן. עכשיו זה כותב קילומטר. באמת? Now don't get too crazy with that, you רגע. hear? איזה שוטגן אמרת הפעם שוטגן. פאמפ שוטגן? אז יש לו אוג ריידרים. זה פאמפ שוטגן ולא, אני לא רואה. טוב, אני יודע שיש לי עליו גולד בכל מקרה. אז זה שבשני. כן, כן. טוב. בוא נעבור לפה. הנה גם זה פה. פה אין לי... שם אותם לשדה תעופה. וואי, זה גם מגדיל את זה שאתה קונה. לא מצאתי. אז אתה יודע איך קוראים למכונית שלי? המטוס שלי הגיע. אתה יודע איך קוראים למכונית שלי? אחמד? לא, למכונית שאני עכשיו נוסע בה. וואי, אם אתה נוסע בשלי. יש לי צ'ך. יש פה רובה חדש. כן, אני קניתי אותו, זה שלי בבלק אופס. ב-DLC, נכון? אין לי מושג, אני לא משחק בלק אופס. טוב, אני מאמין ששמתי על כל הנשקים. תשאל את הצופים שלך, בטח כמה מהם שיחקו. כן, אני אשאל בדסקריפשן. אז אם מישהו באמת מי פצץ לי את המכונית, טוב, אז אם מישהו באמת שיחק בבלק אופס, אז... בלק אופס 2. כן, בלק אופס 2. תגיד להם אתה, אני לא כל כך מבין בזה. ראה את ה... MMI, we תגיד את זה, expect צופים the שלך. unexpected. Sure. אם לי יהיה ערוץ אני אגיד, יאללה. בוא נסתכל איך זה נראה. איפה נמצא בדיוק הרעש? זה שוטגן, לא? לא, אני עכשיו... I know.
וואו. זה PVD. אתה יודע, שמתי לב שהמשקפיים באמת עובדות. הנה, תסתכלו. רגע. אינבנטורי. בוא נעשה פה... בוא נראה. יש גם, זה, אוקיי. ב-SMG. אתה רואה, נון זה באמת משפיע. עכשיו... רגע. עכשיו רואים את זה יותר כזה... זה חסר. טוב, זה שוטגנים. שאני כבר לא זוכר, או שאני לא זוכר. אני זוכר שאנשים דומה לזה. כן, רק תן לי לבטל שנייה את המשטרה. נקשר לסטרוני. אני לא יכול. How can I help? אוי, יאללה, אתה בא ל... אני עכשיו You're in מנסה trouble. מה? I'll deal with it. איפה אתה? לקחת את המטוס. סבבה, גם אני אסע. אני אקח... בוא... אני אזמן לעצמי קודם כל מטוס. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? איך זה נקרא? לוקסורדי? סוויפליק? לא, הסוויפט זה המסע. אוקיי. אז זה לוקסורדי לוקס, נכון? Taylor aircraft is now ready for you at our nearest airfield. סבבה, עכשיו איפה הוא? הוא אצלי לפני האחרון, לא באחרון. וואלה, נכון, 2.50 קילומטר. וואי, איזה קטע? זה רשום עכשיו בקילומטר, לא במייל. כן, 5 מייל. איזה באסה, הם לא שינו אבל את הקמ"ש. הם הוסיפו קמ"ש. איפה? קילומטר זה קמ"ש. לא, כן. וואו, אני לא מבין שאתה אומר את זה וזה מצונם. וואו. אם אתה מחזיק F ואתה מנסה להיכנס למטוס, אתה תיכנס כפסג'ר. לא ידעתי את זה, תודה. יש שם... שיחקת בסטרנדד דיפ? מה? שיחקת בסטרנדד דיפ? וואי, הבן אדם הזה מת. כן? כן, יש פה בן אדם הזה שהתנגש בי, אתה יכול להרוג אותו? אני כבר הלו. קניתי. אז זה ממש דומה למטוס בסטרנדד דיפ מקדימה, כאילו מבפנים. אנטולי, למה אתה שקט אבל? יש פה קיצור דרך שאני מאמין שהמצאתי אותו, להגיע למטוס שנמצא למטה. זה לבוא כזה מפה, מהשיחים האלה וליפול. אל תפוצצו בבקשה. אני כביכול לא אפוצץ. הנה, אני רואה מטוס של מישהו פה. לא, זה שלי, אל תיקח. אני לא לוקח, יש לי שלי. אל תיקח. תחזיק זה כיף, שלי, זה שלי, זה תחזיק מראה כיף. לי זה מראה לי על המפה. לא, זה שלי. זה שלי. זה שלי. זה שלי. נו, זה שלי. זה מראה במפת שזה שלי. לא, אנטולי, אל תכנס, זה שלי, אנטולי, צא. משהו שלי שמקים זה להיכנס. זה מראה לי מבט שזה מטוס שלי, אתה לא מבין? אתם לא מבינים בלט? וואי, הנה מטוס מזהב. אתה בפסנג'ר. יאללה, תשים לה מייס בנק ואז קופסים, יאללה. תגיד, אנטולי, יש מצב אתה מדבר וואי, אני גרוע. יש מצב אתה מדבר בסקייפ ולא במשחק? יש לי בעיה שם. המיקרופון שלי, לא, אני לא על שטק, אבל לא יודע למה זה לא יאללה. 10 מיליון דולר שם ממריאים באוויר. כן. 10 מיליון דולר, אנשים. 10 מיליון דולר. שבחיים לא יהיו לך. וואו, איזה מגניב, שום זהב. אני קניתי את שלי. לא כמו כמה מאיתנו. אפרופו בסנג'ר, אבל יש יותר לאט. לא הבנתי כלום. זה היה לסיפור, סתם. המטוס נראה כמו המטוס הרגיל מאחור. כן, הוא פשוט מזהב ולוקחים על זה פי 8 יותר. לא, את האמת היא מאחור, הוא באמת נראה רגיל. לא נכון, הוא לא רגיל, הוא עושה מזהב.
מי שפסאז'ר שיהיה בפרסט פרסון. מי שיסירים בסנד דיפ זה נראה... וואו. זה נראה כמו המבנים של הסטרנד דיפ. טוב, אני הלכתי למייסבן. יש לך בהצלחה. אני עובר פה גשר. מתחת? כן. טוב, בוא ננחת ונזמין לנו את ה... סוויפט. כן, את המסוק. תגידו שאנחנו צריכים לפוצץ, נראה לי. מה? אני חושב שאנחנו צריכים לפוצץ כדי שאנחנו נוכל לעשות. סונו, הצ'יק שגם מפוצצים. אה? RPG אחד וזהו. והלך 10 מיליון. כן. וואי, זה יפה. די, זה 10 מיליון. תעצור. טוב יאללה, אנטולי תצא מהזה, אנחנו מפוצצים, מזמינים את השני. פוצץ גם השני. עזוב, תרסק את המטוס. יודע מה, אני עושה את זה בשמחה. Hello, your מקווה שזה יישאר אצלי ואני לא צריך לשלם איזה עוד 10 מיליון. שתגיד שנייה, זה סוויפט דלוקס? מה? כן, זה סוויפט דלוקס. כנס את המטוס. Your beautiful new aircraft is waiting at our nearest airfield. Awesome. We hope you're very happy, sir. מי רוצה כסף? נו מהר, מי רוצה כסף? what the fuck? תבקש ממנו. די נו סתמו. voice chat. מה נושא? רק פרנדס. טוב, עזבו את הבן אדם הזה נו. נראה לי גם אמא שלך רוצה על זה שהיא מפצה לי. אם אתה רוצה לשלוח לך... טייזר סתום נו. מה סונאקרים? נו אתה ממריא. טוב אנטולי אני אעשה את זה בדרך מאוד יפה. רגע זה לא מספיק יפה. How you doing? בסדר. טוב, הלכתי לקחת את המסוק. קח תפוצץ אותו. מה אמרת? הלכתי לקחת את המסוק שלי. בסדר. זה... טוב אנטולי אני מפוצץ אותו. פשוט תדפק באיזה משהו. מה? פשוט תדפק באיזה משהו. וואי זה כל... אנטולי זה כל כך מגרה. אני אגיד לך מתי לפוצץ, אני אגיד לך מתי. תעבור מעליי ואני אפוצץ את זה. מעליי אל תתנגש בי. וואי פגעת בי. טוב, עכשיו איפה המסוק השני? רוצים שפשוט אחד יזמין וזהו? כן, אני הזמנתי. אני גם הזמנתי. זה עכשיו עוד חצי שעה הליכה עד לאוטו. לא יכול להביא לי את זה לפה. פשוט תגנוב את זה אותו. אני בתוך השדה תעופה. טוב, נתקשר ללסטר, אין לי כוח עכשיו. אני אמות אם אני אהיה נגד משטרה עכשיו. מי יש כוח משטרה? נו באמת, הם מצאו אותי והוא לא עונה לי. וואו, איך שיוסיפו עוד משהו? מאיפה אני יודע? אנטולי! אנטולי! Hey there. What can I help you with? הם הוסיפו No עוד problem. דברים? I'll get them off your back. שינו, הוסיפו, באג פיקסים. סתם להוסיף וזהו? יש מצבים שאתה מוסיף. ואנחנו לא יודעים. זה יכול להיות. תכתבו בדסקריפשן אם אתם יודעים. בקומנט. יצאתי מטומטם. איך אני רואה 20 לייקים רק על איך שאתה מדבר? וואו. כן? כמה אנשים הולכים לצחוק עליך בלי ללב. מה זה אכפת לי? לא מכיר אותם. טוב. אז כולם לצחוק על הסתם. איזה מגניב, זה כזה בלי גג כזה. הלך לי דלת, כן. תשמע, הלך לי דלת וזה נראה כאילו זה בלי גג, וואי, כאילו זה בלי גג. וואי, איזה יפה זה. הולך להיות 5 מיליון!
אומרים להיכנס בצד ימין. טוב, זה שמאל. ולהיכנס למסוק. אנטוי צריך הסעה? אני אומר, תסתום את הפה. וזה בכלל לא רמיזה. אנטוי, אם אתה לא חי... איזה יפה הוא. תגיד, אנטולי, נכון אתה חושב שהוא צריך לסתום את הפה? זה אנטוי לא מוסר. אני לא חושב כך. בטח שאנטולי רוצה, מה קרה לך? אני לא שרוצה, יכול להיות קצת. איזה יפה המסוק מזהב. הוא חדש. יאללה, בוא ניקח את אנטולי. אני אפיל עליו. הרס לי. ככה גם אותי שלי נרס! בוא כנס. אאו! חכה לי, אני גם בא. לא, כנס. לא, תפלפל קודם כל, אבל כנס. לא. כנס אנטולי. ככה אותי. בוא. יש פה בן אדם מעליי, זה... בוא כנס. יפה שהוא יתפוצץ. אז הוא פוצץ, זוז קצת. וואו, הוא נראה מה זה יפה מבפנים. וואי, בפנים עדיין לא ראיתי, רגע. וואו. אני לא אטס מסוקים. וואו. ב-GTA. איזה יפה זה נראה פה. אוף, אני לא רואה. אתה רוצה שאני אעשייה? לא. יש לי כזה בגרסה הרגילה של הפוקר. פוקר? כן, יש כזה בפוקר, יש כזה ברגיל. אני קניתי את הזה של הפוקר במיליון 600,000. תלכי. כן, אני שנייה מנסה, זה יותר מדי יקר בשבילי להנחית את זה. כן, 5 מיליון. כולה. כן. אתה רואה איך אני יוצא? אז חברים, זה הכל להיום, מקווה שנהנתם, אל תשכחו לתת לייק, סאב, קומנט, יאללה ביי.